אז הגענו לעמוד התווך החמישי שסיפרת לנו עליו, שהוא בעצם המרתק בעיניי, כי מעניין אותי לשמוע, מה זו רפואה קוונטית? Quantum Mind Medicine, רפואה קוונטית. כל דבר בעולם, כל דבר ביקום נמצא ברטט ותדר. כל דבר מוגדר על ידי התדר של אותו רטט, בלי לבלבל אתכם. אין דבר שעומד, הכל זז כל הזמן. לכל בן אדם יש טביעת אצבע ייחודית רק לו, לכל בן אדם יש קרנית או רשתית, שהיא רק שלו, אפשר לזהות אותו רק לפי זה, גם את השיניים שלו. ולכל בן אדם יש את הרטט והתדר ששייכים רק לו. זה נקרא רדר, רטט ותדר. רטט זו תנועה, ומה יהיה התדר של אותה תנועה? כל דבר בעולם ביקום מוגדר על ידי זה. שום דבר לא עומד, הכל זז בגלל האטומים שמהם אנחנו מורכבים. האטומים הם רובם אנרגיה. אנרגיה ברטט ובתדר מסוים. אז הגוף שלנו נמצא כל הזמן ברטט, והתדר המסוים הספציפי שלו הוא את. ממה את עשויה? ממים? 75%. ממה המים עשויים? H2O. אטומים. מולקולות שנבנות מאטומים. אז את עשויה ממים, בשר, אור, עצמות, כן, עצבים. אבל הכל, כל רקמה מורכבת מאטומים. ממולקולות שנבנות מאטומים. נכון? אז את עשויה מאטומים, מולקולות, ואז רואים אותך כגוף. ממה האטומים עשויים? או מה רוב ההכלה של האטום? ממה עשוי האטום? מה ברובו האטום? פרוטונים, גרעין אטום. אוקיי, אז פרוטונים, נוטרונים, אלקטרונים, שהרוב זה מה? חומר או אנרגיה? אנרגיה. אנרגיה. 99.1%, 99.999 אינסוף אחוז אנרגיה, ו-0.12% אחד חומר. אז הרוב את עשויה מאנרגיה או חומר? אנרגיה. אנרגיה. אז אנרגיה מטפלים דרך אנרגיה. אז Quantum Mind Medicine, רפואה קוונטית, היא רפואה אנרגטית. רפואה שאנרגיה מזיזה אנרגיה. עכשיו, אם את עשויה מאטומים והרוב הם רק אנרגיה, איך אני רואה אותך פיזית? איך את פתאום מופיעה כמוצקה? כפיזית. איך רואים אותך? מדוע? אני מניחה שצפיפות החומר? תנועה של האטומים. התנועה שלהם. אז האטומים נמצאים ברטט מתמיד, ויש להם תדר מסוים. תדר זה המהירות של הרטט. המהירות של הרטט. האם זה רוטט כך, או אם זה רוטט מהר מאוד. אם את לוקחת מדחף של מטוס, מטוס עומד, לא זז, יש לו שלוש רגליים, שהם לא בתנועה, הם לא מופיעים כחומר כמעט בכלל, כי הם יהיו הרוב חלל. אבל כשהם יכנסו לתנועה מהירה, הם יופיעו כדבר מוצק קיר אחד שלם. ככה גם אנחנו. אז לכל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו נמצא ברטט ובתדר מסוים, והתדר המסוים שייך רק לו. כלומר, לכל בן אדם יש רק טביעת אצבע שייכת לו, לאף אחר בעולם לא. לכל אחד בעולם יש רק רשתית ששייכת רק לו. ולכל אחד בעולם יש רק רטט ותדר ששייך לו, בלבד שעושה אותו, והוא מופיע כאותה דמות ומתנהג כאותה דמות. וזה נקרא רדר, רטט ותדר. רפואה אנרגטית, שהיא חשובה ביותר, מתעסקת עם הרדר שלך. אם הרדר שלך לא נמצא בעוצמתו, אתה לא מופיע בעוצמתך, ואתה הופך להיות חולה, חלש, או מדוכא, וכואב, או כל הארבעה. כאשר אתה נמצא בשיא הרדר שלך, אתה נמצא בשיא הקיום האנרגטי שלך, אתה נמצא בשיא הקיום הפיזי שלך. אז אם אני לוקח את הרדר שלך כצינור, והוא עובר מושלם לתוך הראש שלך, והוא זה שמזין אותך, אבל אם הרדר שלך נמצא בזרימה כזאת, אתה כבר לא תהיה מי שאתה ממש, אתה תהיה הרבה פחות. אז הרדר שלך מאוד מאוד קריטי. המהלך האנרגטי הכלל גופי שלך, שמציין רק אותך,
שבונה רק אותך, ואתה מופיע בעולם עם הרדר שלך, חייב להיות מעודכן. שהוא לא מעודכן, אם אתה לא מרודר מספיק, אתה נהיה חולה. אז הרפואה החמישית הזאת גורמת לרדר שלך להתעצם ולחזור יותר ויותר ויותר למקור שלו וליכולות שלו. וזה נעשה על ידי טכניקות ספציפיות שבניתי, זאת הרפואה הזאת שנקראת QMM, שמביאה אותך הכי קרוב לרדר שלך, ואז אתה בריא ומאושר. המוח שלנו מדהים, עובד בשתי חלקים באמת, עובד בהרבה יותר, אבל אני כרגע נותן לכם שתי חלקים. חלק אחד שמנהל אתכם ואתם מנהלים אותו בין 4 עד 6 פעולות עד 10 פעולות בשנייה. אתם יכולים לעשות כמה פעולות בשנייה שאתם רוצים, אבל לא תעברו אותה בין ה-6 ל-10. אישה קצת יותר, גבר קצת פחות. אבל בשעה שאתם עושים את התנועות האלה, את הפעולות הרגילות, נוהגים, מתגלחים, ישנים, מתקלחים, החלק הקוונטי של המוח שלכם, החלק שדן עם 100 טריליון פעולות בשנייה כפול 100,000 פעולות כימיות בכל תא, מנהל אתכם. והוא עושה כמעט אין סוף פעולות. הוא מנהל אתכם פנימה בכל איבר ומערכת ותא, בשעה שאתם לא ערים לזה. ומנהל אתכם כלפי העולם החיצון. מקבל אינפורמציה מהעולם החיצוני, מאבד אותה ומעביר אותה לאינפורמציה בתוך העולם הפנימי שלכם. זה המוח הקוונטי שלכם. Okay. כל עוד הוא עושה את החיבור הזה נכון בין העולם החיצוני שלכם לעולם הפנימי שלכם, לבין החלקים האחרים של המוח שלכם והגוף שלכם, אתם בריאים. אבל שזה משתבש, אתם מתחילים להיות חולים. וכאן אנחנו מתערבים. שזה משתבש ואתם באים חולי כלשהו, בין פיזי לבין נפשי לבין ביוכימי לבין כל דבר אחר, אנחנו יודעים איך להתחיל לכוונן את המערך הזה. אנחנו יודעים לגרום לו לשנות את הגלים שלו. ואם נוצר שינוי גלי מוחי, נוצר שינוי כימי הורמונלי. ואז נוצר שינוי רגשי, התנהגותי, פיזיקלי, חיסוני, גנטי. וככה אנחנו משפיעים דרך הרפואה הקוונטית על כל המערך האנושי שלכם. דרך המוח הקוונטי שלכם, דרך הגוף המדהים שלכם. תודה רבה.